בתקופה שבה כולנו מחפשים את מה שיעזור לנו להרים את הראש מעל המציאות הקשוחה, לקבל אנרגיות ולהצליח לחיות ולא רק לשרוד, יש משהו אחד שכולנו סופר זקוקים לו, וזו מיומנות קריטית שנקראת אמפתיה. אנחנו רוצים לקבל אמפתיה ונדרשים בו זמנית גם ללמוד לתת אמפתיה. יש לי דוגמה טריה מאתמול איך לא לתת אמפתיה, שכולנו מכירים את האיש. אבל עוד לפני זה אני רוצה להסביר שנייה את המושג מה זו אמפתיה. אמפתיה היא קודם כל חיבור לאחר. ברנה בראון, חוקרת שאני מאוד מעריכה, בעצם נותנת פרשנות מעניינת לאמפתיה. והיא אומרת, על מנת שאוכל להתחבר למה שאחר מרגיש, עליי להתחבר למשהו בתוכי שמכיר את ההרגשה הזו. יודעים מה קורה לנו פעמים רבות כשאנחנו מקשיבים לקושי של האחר? אנחנו מנסים לשפר או לתת פתרונות למצב, והכוונה שלנו טובה כמובן, אבל בפועל האחר לא מקבל את האמפתיה שהוא זקוק לה. הוא לא ביקש בהכרח פתרון לקושי שלו. אז עכשיו בואו נחזור לדוגמה מאתמול. מי שנחשף להקלטות המביכות של ראש הממשלה עם השורדות מהשבי, ודאי שמע את הקטע הבא. אחת מהן שיתפה אותו שהתעללו בה והרביצו לה כחטופה, פשוט בלתי נתפס. ומה הוא ענה לה? אני הייתי בסדרת שבי, שם התעללו בי והרביצו לי וזה כאב מאוד. מה? מה הוא ניסה לעשות? הוא ניסה להיות אמפתי אולי בדרך הכי עקומה שאפשר. להתחבר אליה דרך טקטיקה של גם אני חוויתי משהו דומה. אז בוא, עם כל הכבוד, לא חווית שום דבר דומה לזה. מה כן אפשר להגיד גם כששומעים קושי נוראי וזוועתי? 1. אני מקשיבה לך וזה נשמע אירוע בלתי נתפס, בלתי אנושי, כל כך קשה. 2. אני לא יכולה לדמיין דבר כזה, אבל שתדעי שאני איתך כאן עכשיו. 3. הלב שלי יוצא אלייך, כולי תקווה שתחווי בהדרגה ימים טובים יותר ושגרה שקטה, כל כך מגיע לך. שמתם לב מה עשיתי? אין צורך לפתור את הקושי, זה לא מה שהיא מבקשת כאן. גם לא הזדהות של משהו דומה למה שהיא עברה. זה רק יכול לתת לה את התחושה שמבטלים את הקושי שלה. אז בפעם הבאה, כשתרצו לתת אמפתיה לקושי של האחר, תזכרו מה לא לעשות. שזה, לא לקפוץ ולהביא סיפור משלכם. תנו מקסימום מקום לסיפור של האחר. לא לנסות גם לפתור או לתקן את המצב, לפעמים זה עלול לעצבן את הצד השני, כי יש מצב שהוא יודע מה לעשות, ולא זקוק לעצות שלכם, אלא רק לאמפתיה. ולא לבכות יחד עם הצד השני, או לתת לו רחמים. רחמים זה לא אמפתיה. אף אחד מאלה לא יסייעו לצד השני. ואם כבר נתקלתם בקושי של מישהו לידכם, ואתם לא בטוחים איך לפעול, פשוט תשאלו, מה אתה הכי צריך עכשיו? כל אחד יודע עמוק בפנים מה הוא צריך. תחשבו על זה.